תענית דף ג', מתחילים בעזרת השם, דף ב', עמוד ב', שש שורות מלמטה, במילים רבי יהודה. במשנה במסכת ראש השנה דף ט"ז נאמר, בחג הסוכות, הקדוש ברוך הוא דן את העולם על המים, כמה גשמים ירדו במהלך השנה. לכן הגמרא מביאה שם בברייתא, אמר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, הביאו לפניי ניסוך המים בחג הסוכות. במהלך כל השנה בבית המקדש כשמביאים את קורבן התמיד בבוקר, היו מנסחים איתו ביחד על גבי המזבח יין, ניסוך היין. בחג הסוכות תביאו גם ניסוך תנסחו מים, גם כן ביחד עם קורבן התמיד בבוקר. כדי שבזכות המצווה הזאת שאתם מקיימים עם המים, אני אברך לכם את הגשמים של השנה הבאה. בברייתא ראינו במהלך דף ב' שזאת הסיבה שאנחנו גם מביאים ארבעת המינים בחג הסוכות כדי לרצות לפני הקדוש ברוך הוא ולומר כביכול עם ארבעת המינים האלה ריבונו של עולם, ארבעת מינים האלה שאנחנו נוטלים לפניך כמצוותך שכתבת עלינו בתורתך בחג הסוכות ולקחתם לכם את ארבעת המינים הם אינם גדלים אלא על ידי מים, וגם העולם כולו אינו יכול להיות להתקיים בלי מים. לכן אנחנו מבקשים ממך בזכות מצוות ארבעת המינים, תברך לנו את הגשמים של השנה הבאה. רבי אליעזר במשנה הביא דעה, הוא אומר שביום ראשון של חג הסוכות, תפילת שחרית, כבר מתחילים להזכיר, משיב הרוח ומוריד הגשם. כמו שאת ארבעת המינים אנחנו מתחילים ליטול ביום הראשון של חג הסוכות, במקביל אנחנו מרצים על הגשמים גם עם ארבעת המינים וגם עם השבח שאנחנו משבחים את הקדוש ברוך הוא שהוא מוריד את הגשם, השיב הרוח הוא מוריד הגשם, או הגשם, כל אחד אחד אני, איך שהוא מנקד. אבל יש תנאים אחרים שהם נוקטים שהאזכרת מוריד הגשם היא דווקא מקבילה למצוות ניסוך המים. אחד מהם זה דעתו של רבי יהודה בן בטרה תירא בברייתא ששנינו במהלך הדף דף בית שם הוא אומר ביום השני בחג הסוכות שם הוא מזכיר והוא מתחיל לשבח את הקדוש ברוך הוא משיב הרוח מוריד הגשם מה איתם עד רבי יהודה בן בתירא? למה לפי דעתו לא מתחילים להזכיר מוריד הגשם ביום הראשון, או ביום השלישי, או ביום השביעי? מה הוא מצא דווקא ביום השני? אלא שרבי יהודה בן בתירא לומד שמוריד הגשם זה מקביל למצוות ניסוך המים, הרי שניהם באים לרצות על הגשמים של השנה. ולפי דעתו מתחילים לנסח מים דווקא ביום השני, ולא ביום הראשון. ביום השני של חג הסוכות, זה הפעם הראשונה שמנסחים מים על גבי המזבח לפי דעתו. ומאיפה הוא דורש את זה? הוא דורש את זה מהפסוקים. בחג הסוכות, בכל יום מביאים רשימה של קורבנות, פרים, אלים, כבשים, ובכל יום התורה מפרטת את הסכום המדויק של הקורבנות. ובכל יום היא גם כותבת. ומנחתם ונזקיהם של הקורבנות האלה, המנחות והנסכים של היין, חג הסוכות זה גם של המים, לפרים, לאלים ולכבשים, במספרם, לפי המספר של הפרים, האלים והכבשים, כל אחד מהם יש עליו מנחות ונסכים בנפרד, כמשפט. כך כתוב, כמשפט. כתוב גם ביום הראשון, גם ביום השני, גם ביום השלישי, גם ביום הרביעי, גם ביום החמישי וגם ביום השישי של חג הסוכות. היום האחרון, יום השביעי, כתוב כמשפטם, מוסיפים מ'. אז יש כאן מ' מיותרת. פסוק הבא, בכל אחד מהימים, אחרי שכתוב מנחתם ונזקיהם וכולי, הפסוק הבא, הוא שעיר חטאת אחד, מלבד עולת התמיד מנחתה, מנחתה ונזקה. בדרך כלל כתוב ונזקה. ביום הראשון, שלישי, רביעי, חמישי ושביעי כתוב ונזקה. יש יומיים שלא כתוב בנזקה, אלא מה? נאמר בשני, כן, לתניא רבי יהודה בן בטרה אומר, מניין הוא לומד שדווקא בשני בחג הוא מזכיר? נאמר ביום השני של חג הסוכות, לא בנזקה, אלא בנזקיהם, מוסיפים כאן מ. ונאמר בשישי, במקום בנזקה, בנסכי ה, עם י', אז יש פה עוד י'. ונאמר בשביעי, במקום כמשפט, כמשפטם, הוסיפו פה מים, הרי הוסיפו מם הוסיפו יוד והוסיפו מים. איזה אותיות מצטרפות מה... מהאותיות המיותרות? הרי כאן מים, מכאן התורה הביאה רמז לניסוך המים מן התורה. זאת אומרת שניסוך המים מרומז ביום השני, שכתוב במקום ונזכה ונזכיהם, בשישי במקום ונזכה ונזכיה, ובשביעי במקום כמשפט, כמשפטם, שם מרומז ניסוך המים. שואלת הגמרא, ואם כן, מה ישנה דווקא בשני דנקת? הרי יש את הרמז הזה גם ביום השישי וגם ביום השביעי, למה דווקא ביום השני מתחילים ניסוך המים, וממילא גם מתחילים להזכיר מוריד הגשם? תשובה, דכי רמיזלה ובקרא בשני יהודי רמיזי, כי תחילת הרמז של ניסוך המים הוא ביום השני. אי לכך, בשני מתחילים להזכיר מדכירינן מוריד הגשם. וגם בשני מתחילים לנסח ניסוך המים. למדנו את דעתו של רבי עקיבא. שהוא אומר, בשישי בחג הוא מתחיל להזכיר, בשישי בחג הוא מזכיר. למה דווקא בשישי? שנאמר ביום השישי של חג הסוכות, ונסחיה. על קורבן אחד יש שני נסחים. למה לא כתוב ונזכה? נסח אחד לקורבן אחד. זה מלמד בשני ניסוחים הכתוב מדבר שאם תמיד של שחר עם קורבן אחד מביאים שני ניסוחים ונסחיה, היא יש לה שני נסחים איזה שניים? אחד ניסוח המים ואחד ניסוח היין ומכיוון שביום השישי נאמר הרמז להביא עוד ניסוח אז מתחילים להביא ניסוח המים דווקא מהיום השישי וממילא גם מזכירים מוריד הגשם מהיום השישי של חג הסוכות שואלת הגמרא מי אמר? שביום השישים מביאים שני נסחים, אז ניסוך אחד של יין וניסוך אחד של מים. והמה תרווה יהודה חמרה, אולי, אולי נאמר שהניסוך השני זה גם יהיה של יין, רק תביא כמות כפולה של יין. התשובה, סבר לה כרבי יהודה בן בית הוא לוקח גם את הדרשה של רבי יהודה בן בית דרש, דאמר, רמי זהי מאיה, שבפסוקים של הקורבנות שמוסיפים בחג הסוכות, מרומזים האות מ', ימ'. מים, כדי לרמז שהניסוך השני זה לא יין אלא מים. שואלת הגמרא, אה, ah, הוא סובר כמו רבי יהודה בן ביתרה? איסברה כרבי יהודה בן ביתרה, נאמא כבתי? שיאמר כמותו? בשני בחג מתחילים לנסח מים, ואז גם מתחילים לומר מוריד הגשם, למה בשישי? עונה הגמרא, כסבר רבי עקיבא, כי כתיב נסחיה, שזה מרמז ניסוך יתרה, שיש פה עוד ניסוך על קורבן אחד, ביום השישי הוא דכתיב. זה לא נאמר ביום השני. ביום השני כתוב ונזקיהם. אתה יכול לפרש שמכיוון שיש כמה קורבנות, לכן יש כמה ניסוחים. ניסוח אחד על כל קורבן. הפעם היחידה שכתוב ונזקיה, שזה ניסוח אחד לשתי לש... ניסוחים לקורבן אחד, ונזקיה זה שתי ניסוחים לקורבן אחד, זה נאמר רק ביום השישי. לכן, מהיום השישי מתחילים להביא ניסוך המים. אז למדנו מקור אחד, מניין למדים שבחג הסוכות מביאים בנוס... בנוסף לניסוך היין גם ניסוך המים. מזה שכתוב ביום השישי ונסחי הלשון רבים על קורבן אחד, זה מלמד שיש חוץ מניסוך היין עוד ניסוך. מנין לנו שזה מים, מזה שיש מ', מם מיותרים בפרשה של הקורבנות של חג הסוכות. מביאה הגמרא מקור נוסף לניסוח המים בחג הסוכות. תניא רבי נתן אומר. הפסוק אומר בקודש, אסך, נסך, שחר להשם. תביא ניסוך. מספיק שיהיה כתוב בקודש, נסך, שחר להשם. מה זה אסך, נסך, לשון כפולה? זה בא לרמז שיש את חג הסוכות שבו שני ניסוחים הכתוב מדבר בו ואחד מהם הוא ניסוח המים והאחד הוא ניסוח היין חג הסוכות יש ניסוח המים גם וחוץ מזה כל השנה כולל חג הסוכות יש גם יין שואלת הגמרא אם רבי עקיבא סבר לה כרבי יהודה בן בטהירה שמרומזים מים ימ מים איפה מתחילים להיות מרומזים האותיות מים? ביום השני אז נאמא כבתי שגם הוא יסבור שביום השני מתחילים לנסח מים ומתחילים להזכיר מוריד הגשם. עונה הגמרא, כסבר רבי עקיבא, ביום השני כתוב ונזכיהם. אתה יכול לפרש שזה הרבה נסכים, אבל גם להרבה קורבנות. לא חייב להיות ונזכיהם, שזה שתי נסכים לקורבן אחד. הנסכים שלהם. הרבה נסכים להרבה קורבנות. אבל כשכתוב ביום השישי ונסכי האי, יש לה נסחים. קורבן אחד יש לו שתי נסחים. זה נאמר רק ביום השישי. כי כתיב ניסוך יתירה בשישי הוא דכתיב. לכן, כשכתוב נסחי הא לשון רבים לקורבן אחד, זה מלמד שמביאים שני ניסוחים. ומזה שיש שלוש אותיות מיותרות, מ' ימ' מלמד אותנו שהניסוך הנוסף זה ממים. עוד מקור לזה שמסיפים ניסוך המים בחג הסוכות, טניא, רבי נתן אומר. הסוכ אומר בקודש, נסך שאיחר להשם היה מספיק שיהיה כתוב. מה זה הסך נסך שאיחר להשם? בשני ניסוכים הכתוב מדבר. אחד ניסוך המים רק בחג הסוכות, ואחד ניסוך היין כל השנה עם קורבן התמיד. שואלת הגמרא, מי אמר שזה שני סוגים של ניסוח, ניסוחים? אולי באמת מביאים שתי נסחים, אבל אימא תרווה יהודי חמרה. אולי בחג הסוכות מביאים כמות כפולה של ניסוח, אבל מיין? עונה הגמרא, אם כן, שזה שניהם מיין, לכתוב קרא את אותו סוג מילה. או אסך אסך, או נסך נסך. ואז אני אלמד ששני הניסוחים הם אותו דבר, שניהם מיין. מהי הלשון של המילה אסך? מילה אחת, נסך, המילה השנייה, שם את מינה, שכמו שהמילים הן שונות, ככה גם הניסוך הוא שונה. חד דמאיה, ניסוך אחד, ניסוך המים, וחד דחמרה, הניסוך השני זה ניסוך היין. אם אנחנו רוצים לסכם את כל הדעות שמנינו בשיעור עכשיו, וגם בשיעור הקודם על דף ב', כל הדעות, ממתי הם מתחילים להזכיר משיב הרוח מוריד הגשם? יש לנו שש דעות. שלוש מתוכם סוברים שמתחילים להזכיר מוריד הגשם בשמיני עצרת. ושלושתם זה רבי יהושע. שני רבי יהושע זה אותו רבי יהושע, רק שיש ויכוח בין המשנה לבין הברייתא, מה דעתו של רבי יהושע. משנה אומרת, כמו שרש"י כאן מבאר בדף שלפנינו, דיבור המתחיל, היי, hey, היי hey, רבי יהושע, שרבי יהושע במשנה סובר שבשמיני עצרת בתפילת שחרית מתחילים להזכיר מוריד הגשם. לעומת זאת, רבי יהושע בברייתא בדף ב עמוד ב, כפי איך שמבאר בהגאות רבי ברוך רנשבורג בדעת רש"י, וככה גם מסתבר לומר על פי סתירה שיש בדברי רש"י, בדעתו של רבי יהושע במשנה, הוא מבאר שרבי יהושע במשנה סובר שכבר בתפילת ערבית של ליל שמיני עצרת מתחילים להזכיר מוריד הגשם. זה רבי יהושע בן חנניה, שהוא סתם רבי יהושע שבש"ס. אחרי זה יש את דבריו של רבי יהודה, במשנה שבברייתא ראינו שאומר את הדברים האלה בשם רבי יהושע, והגמרא בהמשך תעמיד שזה רבי יהושע בבית עירא, שהוא סובר שבשמיני העצרת בתפילת מוסף, אז מתחילים להזכיר משיב הרוח מוריד הגשם, כמו שגם אנחנו נוהגים כך לעשות למעשה. אבל יש עוד שלוש דעות. ממתי מתחילים להזכיר מוריד הגשם? לפי רבי אליעזר מיום ראשון של חג סוכות ולפי רבי יהודה בן בית אירא, שעכשיו ראינו את הטעם שלו, הוא סובר ביום השני של חג סוכות מתחילים להזכיר מוריד הגשם, ורבי עקיבא, שגם עכשיו ראינו את הדעה שלו, הוא סובר ביום השישי של חג הסוכות מתחילים להזכיר מוריד הגשם. והעמדנו שרבי יהודה בן בית אירא ורבי עקיבא, שיש להם ויכוח, ממתי הם מזכירים מוריד הגשם, האם בשני או בשישי, הם לומדים את זה מניסוך המים. זאת אומרת שהם גם כן הסברו שניסוך המים... לפי רבי יהודה בן בטרם מתחילים מהיום השני ולפי רבי עקיבא יתחילו מהיום השישי לנסח מים על גבי המזבח בחג הסוכות. אלעד אתנן, ישנה במסכת סוכה. ניסוך המים בחג הסוכות זה כל שבעה הימים. מה אני, לפי איזה תנא נאמרה המשנה הזאת? אי רבי יהושע, שלפי דעתו מוריד הגשם זה משמיני עצרת, נימה חד יומא. כלומר שניסוך המים זה רק יום אחד בחג הסוכות, רק בשמיני עצרת. כי הגמרא הבינה עכשיו שגם רבי יהושע, שאומר שמתחילים מוריד הגשם בשמיני עצרת, מה... תולה את הדברים שלו בניסוך המים. שלפי זה גם ניסוך המים מנסחים רק יום אחד משמיני עצרת. הגמרא בהמשך תדחה את זה, שרבי יהושע סובר שצריך להתחיל להזכיר מוריד הגשם בשמיני עצרת, אבל ניסוך המים, לפי דעתו, לומדים מהלכה על משה מסיני, שכל שבעת ימי חג הסוכות היו מנסחים ניסוך המים. זה לא קשור להזכרת מוריד הגשם. אבל כאן הגמרא בהתחלה הבינה שלפי רבי יהושע, מה שהוא אומר, שמתחילים להזכיר בשמיני עצרת מוריד הגשם, לפי דעתו גם אז מתחילים לנסח ניסוך המים, כי הרי שניהם באים לרצות על הגשמים. ואי רבי עקיבא, זה אנחנו במבורר יודעים שהוא סובר שמנסחים מים רק מהיום השישי והם אומרים מוריד הגשם רק מהיום השישי אז אם כן כמה נשאר? יום השישי והיום השביעי, סך הכל תרי יומי ש... יומיים בסך הכל יש לנסוך המים אז איך אתה אומר ששבעה ימים? וגם לפי, לפי דעתו של רבי יהודה בן בית שמתחילים לנסח מים ביום השני אז גם כן נשארו רק שיטא יומי שישה ימים, השני, השני השלישי, הרביעי, החמישי, השישי והשביעי <אז>, אז אם כן, מי זה שסובר שבעה ימים? מנסה הגמרא לתרץ לעולם, זה כן כמו רבי יהודה בן ביתר שעכשיו הבאנו, שמתחילים ביום השני, זה לפי דעתו. ואתה שואל אחרי שבעה ימים, הרי מתחילים ביום שני, כן, אבל מסיימים ביום שמיני, מוסיפים את שמיני עצרת. וסביר לי, בעניין הזה של שמיני עצרת, כמו דעתו של רבי יהודה דמתניתים במסכת סוכה דתנן, רבי יהודה אומר בלוגה היה מנסח כל שמונה ימים של חג הסוכות. אז רבי יהודה סובר שהיו מנסחים גם ביום הראשון, גם ביום השני, גם ביום השלישי, גם ביום הרביעי, חמישי, שישי, שבי ושמיני של רג הסוכות. אמנם רבי יהודה בבית הרא סובר שמתחילים ביום השני, אבל לסבור אולי כמו רבי יהודה, שממשיכים עד היום השמיני, ואז יש לך מהיום השני עד היום השמיני, ש... שבעה ימים לנסח. אבל את זה הגמרא דוחה. ו... שהגמרא דוחה, ומפיק ראשון הוא מאייל שמיני. דהיינו, במקום היום הראשון, שלפי דעתו של רבי יהודה בבטרה, עוד לא מנסחים מים. במקום זה הוא מוסיף את היום השביעי בסוף, בשמיני עצרת. אז יהיה היום השביעי, מהיום השני עד השמיני עצרת. יש לך שבעה ימים? אז הגמרא מיד דוחה את זה. ומה ישנה ראשון דלא? תזכיר לי, מה הסיבה שרבי יהודה בן בטרה אומר שמתחילים ניסוך מים דווקא ביום השני? למה לא ביום הראשון? דכי רמי זה מים, בשני הוא דרמי זה היא. תחילת הרמז לניסוך המים, כי ביום השני כתוב ונזקיהם. אז יש מ מיותרת, האות הראשונה מ, מהמילה מים. אם כן, גם יום השמיני נמי לא ינסחו. למה? כי איפה נגמר הרמז? ביום השביעי. כי, כי, כי רמי זה מים, בשביעי הוא דרמי זה, כי האות מ"ם של כמשפטם, שכתובה ביום השביעי, מרמזת את האות מ"ם האחרונה של מים. אז אם כן, אם מנסחים מים לפי הרמז שמובא באותיות מ"ם-י"ם, -מם, בפסוקים של הקורבנות הנוספים של חג הסוכות, אז זה מתחיל ביום השני מ"ם. ביום השישי, י וביום השביעי עוד מ. אז אם כן, יש לך רק מהיום השני ליום השביעי, ביום השמיני כבר לא ינסחו מים. כמו שביום הראשון לא מנסחים מים, כי הרמב"ז מתחיל ביום השני, ככה גם ביום השמיני לא ינסחו מים, כי מסתיים ביום השביעי. אלא המסקנה, שמה שנאמר שמנסחים מים שבעה ימים בחג הסוכות, זה לא נאמר לפי אף אחת מהדעות שתולה את אזכרת מוריד הגשם בניסוך המים. לא. אלא. זה הולך לפי דעתו של רבי יהושעי, שהוא סובר שמוריד הגשם, מתחילים לומר בזמן הנחתו של הלולב, ביום שמיני עצרת. ולא קשור לניסוך המים. מה אתה שואל? מניין לומדים ניסוך המים כל שבעה? זה משהו אחר לגמרי. הלכי תגמיר על לומדים את הלכה למשה מסיני. כשמשה רבנו ירד בהר סיני עם התורה, חוץ ממה שכתוב מפורש, הוא הביא דברים שהקדוש ברוך הוא אמר לו בעל פה הלכה למשה מסיני. אחד מהם זה הדין הזה של ניסוך המים שבעה ימים. ורש"י מוסיף, שכל שכן גם לפי רבי אליעזר, שהוא תולה מזמן נטילת לולב, זה הזמן שמתחילים משיב הרוח מוריד הגשם ביום הראשון הוא גם לא מקשר בין מוריד הגשם לבין ניסוך המים אז גם לפי דעתו אומנם מוריד הגשם מתחילים לומר ביום הראשון אבל ניסוך המים כל שבעה זה הלכה למשה מסיני. דאמר רבי עמי אמר בשם רבי יוחנן שאמר משום רבי נחוניה איש שהיה גר בבקעת בית חברתן או חברתן יש שלושה הלכות שנשנו ביחד, הלכה למשה מסיני, לכן הם כתובים גם ביחד, שהם הלכה למשה מסיני, ואחד מהם זה ניסוך המים. מה עם השלושה הלכות שהם נשנו, הלכה למשה מסיני? ההלכה הראשונה, עשר נטיות. ההלכה נשנתה בעניין שנת שביעית, שנת שמיטה, שבה אסור לעשות מלאכה בשדה, וביניהם אסור לחרוש בשדה בשנת שמיטה. מהתורה חייבים להוסיף לשנת שביעית מחול על הקודש. מ-30 יום לפני ראש השנה של שנת שביעית, עוד בשנה השישית, כבר נוהגת שנת שביעית, ואסור לחרוש את השדות. אבל, אם אדם נטה אילן, נטיעה צעירה, שאם לא יחרשו סביב הנטיעה, השורשים לא יוכלו להתפרס כראוי. צריך לשחרר להם את האדמה. לאוורר את האדמה. לכן עושים חרישה. והחרישה הזאת לא מיועדת לשבח את העץ, אלא מיועדת לקיים את העץ, כדי שהוא יוכל לגדול. שזה מותר לעשות. אבל, עד כמה אתה יכול לחרוש סביב העץ? מה, אתה תחרוש שדה ענקית של כמה דונמים? רק בשביל אילן אחד בודד, מה פתאום? אלא מה, רק ממש מסביב לאילן. לחכמים והלכה למשה מסיני יש שיעור מדויק, שאם יש לך חמישים על חמישים עמל שזה נקרא בית שאה, שמפוזרים שם עשר נטיות צעירות, מפוזרים שווה בשווה בשטח הזה, חורשים את כל בית השאה, שזה חמישים על חמישים עמל שזה מקום שאפשר לזרוע בו שאה, של תבואה, חורשים את כל השדה בשביל האילנות האלה עד ראש השנה ממש. כי החרישה הזאת זה לקיום העץ ולא להשבחתו, וזה מותר גם לעשות בזמן של תוספת שביעית. ההלכה למשה מסיני השנייה, זה הדין של ערבה. רש"י ממסכת מועד קטן דף ג אומר, שזה מה שהיו מקיפים עם ערבה את המזבח בבית המקדש. מה שהיום אנחנו עושים, או שענות או שענות כל יום מקיפים את הבימה בבית הכנסת פעם אחת, ובהושענה רבה שבע פעמים. זה כנגד מה שבבית המקדש היו מקיפים עם ערבות בכל יום פעם אחת את המזבח וביום השענה רבה היו מקיפים שבע פעמים את המזבח עם הערבות. הדין הזה שהערבה שמביאים לבית המקדש חוץ מהערבה שהיא חלק מארבעת המינים זה הלכה למשה מסיני. וכן ניסוך המים מה שעכשיו למדנו שמנסחים בקורבן תמיד של שחר בחג הסוכות בנוסף לניסוך היין, גם... היין גם ניסוך המים זה בכל השבעה ימים הלכה למשה מסיני. אחת הדעות שנאמרו לעניין התחילת הזמן שמתחילים לומר מוריד הגשם, זאת הדעה שבמשנה נאמרה בשם רבי יהודה. בברייתא רבי יהודה אומר משום רבי יהושע, שהוא אומר שמתחילים להזכיר מוריד הגשם בתפילת מוסף של שמיני עצרת. העובר לפני התיבה ביום טוב האחרון של חג הסוכות, שזה שמיני עצרת, אז האחרון שמתפלל מוסף כבר מזכיר מוריד הגשם. הראשון שמתפלל עדיין שחרית אינו מזכיר מוריד הגשם. ולפי דעתו מסיימים לומר מוריד הגשם בתפילת מוסף של יום טוב ראשון של פסח. ולכן, עובר לפני התיבה ביום טוב הראשון של פסח, הראשון שמתפלל שחרית עדיין מזכיר מוריד הגשם. זה שמתפלל מוסף, האחרון, הוא כבר אינו מזכיר מוריד הגשם. זה הדעה, אחת הדעות, והיא גם כן הדעה שכמותה כ... פוסקים להלכה. אבל רבי יהודה אומר משום רבי יהושע. איזה רבי יהושע? אז תכף נראה ברייתא, שרבי יהודה אומר משום בן ביתירא את הדעה הזאת. המסקנה היא שזה רבי יהושע בן ביתירא. אבל הגמרא בהתחלה מקשה, היי hey, רבי יהושע, אי לימה רבי יהושע דמתניתין, שבמשנה הוא אומר, שמזכירים מוריד הגשם ביום האחרון של חג הסוכות, האמר ביום טוב האחרון של חג הוא מזכיר, דהיינו אפילו בתפילת שחרית, לא רק בתפילת מוסף של שמיני עצרת. אלא מה תאמר, שזה לפי דעתו של רבי יהושע דברייתא, שהוא אומר, מזמן הנחת הלולב, האמר משעת הנחתו, דהיינו מזמן הנחת הלולב, בסוף יום שביעי של חג הסוכות, אז ליל שמיני עצרת כבר מזכירים מוריד הגשם. וכאן הדעה של רבי יהודה בשם רבי יהושע אומרת רק בתפילת מוסף של שמיני עצרת מתחילים לומר מוריד הגשם. ותו מביאה הגמרא קושייה נוספת שהיא בסוף תביא, תביא אותנו לתירוץ. הדתניא רבי יהודה אומר לא משום רבי יהושע אלא משום בן בית אירה. את אותו הדעה בדיוק. הרובר לפני התיבה ביום טוב האחרון של חג הסוכות, דהיינו בשמיני עצרת, שבתפילת מוסף מתחילים לומר מוריד הגשם. אז האחרון שכבר מתפלל מוסף, כבר מזכיר מוריד הגשם, אבל הראשון שהתפלל שחרית עדיין לא הזכיר מוריד הגשם. היי hey, בן בית אירא. אילי מר רבי יהודה בן בית הרי הוא יש לו בברייתא דעה אחרת, האמר שכבר בשני בחג הוא מזכיר מוריד הגשם. אמר רב נחמן מר יצחק, שתי קושיות, תירוץ אחד. אתה שואל אותי מי זה רבי יהושע ומי זה בן בית תה ורבי יהושע בן בית אירה. למה פעם אחת קוראים לו רבי יהושע, פעם אחרת בן לבשמי, לפעמים קוראים לו רבי יהושע, וזימנין דקרעי לבשמי דאבא, בן בית אירה. למה פעם כך ופעם אחרת? והא, מתי קוראים לו בן בית על שם אביו? מקמי לישמחו, לפני שהסמיכו אותו לרב, בשמיכת חכמים. והא, מתי התחילו לקרוא לו בשמו רבי יהושע? לבטר דלסמחוהו, אחרי שהסמיכו אותו לרבנות. תנא ברייתא, בטל וברוחות לא חייבו חכמים להזכיר בתפילה משיב הרוח ומוריד הטל, אפילו לא ב... בימות הגשמים. אם אדם לא הזכיר, יצא. ואם בא להזכיר מעצמו, משיב הרוח, מוריד הטל, מזכיר. מה היא טעמה? למה לא חייבו להזכיר? הרי צריך טל, צריך רוח. למה לא לשבח את הקדוש ברוך הוא על זה כדי לרצות אותו שיביא? אמר רבי חנינא, לפי שהטל והרוחות אין נעצרים לעולם. העולם לא יכול להתקיים בלעדיהם. כל זמן שהקדוש ברוך הוא רוצה שהעולם ימשיך לעמוד, הוא חייב להמשיך לתת טל, ושהרוחות ימשיכו לנשב. וטל מנהלן דלא מייצר, מניין לנו שטל לעולם אינו נעצר. דכתיב, כשיהושע בן נון כבש את ארץ ישראל, כשהוא כבש את העיר יריחו, הוא קילל. קודם כל הוא השביע את עם ישראל שאף אחד לא יבנה מחדש את העיר ואז הוא קילל שאם יהיה אחד שיבוא ויבנה מחדש את העיר יריחו שהוא יבנה את היסודות ימות בנו בכורו חלילה וכשהוא יציב את הדלת בזמן חנוכת המקום כשהוא סיים את הבנייה אז ימות בנו הצעיר חלילה והרבה שנים אף אחד לא העז לבנות את העיר יריחו עד שהגיע חייל בית האלי והוא בנה עיר בשם יריחו, שזה גם כן היה אסור, על פי הציווי של יהושע בן נון. והתקיים בו הקללה של יהושע בן נון. מתו כל בניו, כשהוא בנה את היסודות בנו הבכור, וכשהוא סיים בנו הצעיר. הגיעו המלך והנביא לנחם אותו, חזק אותו. המלך היה מלך רשע, אחאב, והנביא... היה אליהו הנביא. בזמן שהם היו אצל חייל בית האלי, פונה אחאב הרשע אל אליהו הנביא ואומר לו, איך ייתכן שהברכה של התלמיד התקיימה, הקללה של התלמיד התקיימה והקללה של הרב לא התקיימה? אומר אחאב שהוא מילא את ירושלים באלילים. מה שלא היה לפניו. ומשה רבנו אמר, איש אמרו לכם, פן יפתה לבבכם ושרתם ועבדתם אלוהים אחרים והשתחוויתם להם? אתם יודעים מה יקרה אז? חלילה. וחרף השם בכם, ועצר את השמיים ולא יהיה מטר. אומר אחאב, אין מטר? כל כך הרבה גשם יש, שמרוב טיט, קשה לי ללכת לעבוד עבודה זרה. והנה יהושע בן נון תלמידו של משה רבנו מקלל והקללה מתקיימת איך ייתכן? אליהו הנביא קינא קינאת השם כבודו של משה רבנו ואמר את הפסוק הבא. ויאמר אליהו התשבי היה מתושבי גלעד אל אחאב את המשפט הבא. הוא נשבע חי השם אלוקי ישראל אשר עמדתי לפניו. אם יהיה השנים האלה טל ומטר, כי אם לפי דברי. זאת אומרת, הוא נשבע על טל ועל מטר ששניהם לא יהיה. ובאמת ככה, התקיים. כמה שנים, לא היה גשם. וכתיב בהמשך, אומר הקדוש ברוך הוא, אבינו אב הרחמן, לאליהו הנביא, לך איראה אל אחאב ואתנה מטר על פני האדמה. לך, תעורר אותו בתשובה, אני רוצה כבר כן לה, להוריד מטר. למה הוא לא אמר, אני רוצה להוריד טל ומטר? ואילו טר לא כאמר לי. מה, הקדוש ברוך הוא לא רוצה להוריד גם טל? מה היא טעמה? משום דטל לעולם לא מעצר, כמו שאמרנו, טל לא נעצר. לכן, לא צריך להשיב אותו. שואלת הגמרא וכי מאחר דטל לא מייצר, אליהו ישתבוי למה לי, מה הוא נשבע שלא ירד טל? הרי הוא יודע שטל ירד גם אחרי שהוא יישבע. עונה הגמרא, יש שני סוגי טל. יש טל שהוא יורד, אבל הוא לא מביא ברכה, הוא לא מצמיח. אבל יש טל שכן מצמיח, טל של ברכה, הוא כן יכול להיעצר. מה שנאמר שטל לעולם לא מעט נעצר, זה הטל שלא מצמיח, הוא לא נעצר. אחי כאמר לי, כשאליהו נשבע לאחאב הוא אמר, אפילו טל דיברכה שמצמיח צמחים, נמי לא עתה, לא יבוא. וזה באמת נעצר. שואלת הגמרא זה כשהקדוש ברוך הוא בא להחזיר את המטר, ולאדרי לטל דיברכה שיחזיר גם את הטל. עונה הגמרא נכון, הוא באמת יחזיר גם את הטל. הסיבה שלא אומרים לאחאב שהולכים להחזיר את הטל והמטר, משום דלומין קרמילתא, כי זה לא ניכר. אז כשאחאב יבואו אליו ויאמרו, תשמע, אנחנו הולכים להחזיר לך את הטל. מה הוא יגיד? הטל אף פעם לא נעצר. לכן אומרים לו, אנחנו מחזירים לך את המטר. את המטר הוא ראה שלא ירד. טל, הוא לא שם לב בין טל של ברכה לטל שאינו של ברכה. אמרנו, טל ורוחות לא נעצרים. טל, הוכחנו שלא נעצר. רוחות מנהלן דלא מייעצרים, מנהלן שהן גם כן לא נעצרות. אמר רבי יהושע בן לוי דאמר קרא. אומר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, כי כמו ארבע רוחות השמיים, פרסתי גם אתכם נאום השם. מהי כאמר לו? מה מתכוון הקדוש ברוך הוא לומר לעם ישראל? מה שהוא פיזר אותם בארבע רוחות השמיים? אילי מה אחי כאמר לו הקדוש ברוך הוא לישראל דבדרתי נכו בארבע רוחי דעלמא? שפיזרתי אתכם בארבע רוחות העולם? אי אחי, למה כתוב? כי כארבע רוחות השמיים, עם כף, כארבע. היה צריך לומר, כי בארבע רוחות השמיים פרסתי אתכם נאום השם, מבעלי. אלא, הכי כאמר הקדוש ברוך הוא לישראל, כמו ארבע רוחות השמיים, ככה אתם. כשם שאי אפשר לעולם בלא רוחות, כי הוא לא יתקיים מרוב הבל וחום, כך אי אפשר לעולם בלא עם ישראל, שמקיימים את התורה שנאמר, אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. אם לא בריתי של והגית בו יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ של בריאת השמיים וארץ לא הייתי משאיר. אומר הקדוש ברוך הוא, בראתי עולם. זה למשל למה הדבר דומה לאחד שפתח עסק. כל זמן שיש הוצאות, אבל יש גם רווחים, משאירים את העסק. אבל אם אין רווחים ורק הוצאות, סוגרים את העסק. אומר הקדוש ברוך הוא, אני בראתי את העולם בראשית, דורשים חז"ל בשביל התורה שנקראת ראשית, בשביל ישראל שנקראו ראשית, בשביל ישראל יעסקו בתורה. זה הרווחים שלי מהעולם. אבל... רק להוציא ולהוציא ולהוציא, ולהוציא ולא להרוויח כביכול. השב"ה אומר, העולם מתקיים רק בזכות התורה. טל ורוחות לא חייבים להזכיר כי הם לא נעצרים. אמר רבי חנין כך יש לי הלכה למעשה. בימות החמה. אם אדם אמר משיב הרוח בברכת מחיי המתים אמר משיב הרוח, אין מחזירים אותו, כי באמת יש רוח גם בימות החמה, גם בקיץ. אבל אם אדם אמר בקיץ מוריד הגשם, מחזירים אותו, כי הגשמים מזיקים לקציר שקצרו, תפילה שלא כהוגן. וככה באמת ההלכה. ואותו דבר להפך, בימות הגשמים. החורף. אם אדם לא אמר משיב הרוח, הוא רק אמר מוריד הגשם, לא מחז... אין מחזירים אותו. כי רוח בכל מקרה יהיה. אבל אם הוא לא אמר מוריד הגשם, מחזירים אותו. אבל זה כמעט לא מצוי שיהיה להלכה, כי אם הוא אמר מוריד הטל, לא יחזירו אותו. רק אם הוא לא אמר לא מוריד הטל ולא מוריד הגשם, מחזירים אותו. אם אדם אומר... אתה רב להושיע, מכלכל חיים וחסד. בלי לומר לא, משיב, לא מוריד הטל ולא מוריד הגשם, אז מחזירים אותו. אבל אם אמר מוריד הטל, לא מחזירים אותו, גם אם הוא לא אמר מוריד הגשם. ולא עוד, אלא אפילו אם אדם אמר תפילת נוסח נגד. מעביר הרוח, שהרוח לא תנשב ומפריח הטל, שלא ירד טל, זה לא יעזור. אין מחזירים אותו. כל זמן שהקדוש ברוך הוא רוצה שהעולם יתקיים, הוא חייב להביא רוח וטל, כי בלי זה העולם לא מתקיים. זה לא נעצר. תנא, בעבים, בעננים גם כן, וברוחות שנושבות לא חייבו חכמים להזכיר, מקשר אבים. מה שאומרים משיב הרוח זה לא חיוב, לא חייבו חכמים לומר. ואם מעצמו הוא בא להזכיר, מזכיר. מה איתם, למה לא חייבו אותו להזכיר? שום, דעננים ורוחות לא מעצרי לעולם, אז לכן לא חייבו אותו להזכיר. שואלת הגמרא, וכי לא מעצרי, האבים והרוחות? ועתה אני רב יוסף. על מה שהתורה אומרת, ועצר את השמיים, זה לא נאמר על גשם, אלא זה נאמר מן העבים ומן הרוחות. אולי זה כן נאמר על גשם, אתה אומר מן העבים ומן הרוחות, או אינו אלא מן המטר, כשהוא אומר בהמשך, אחרי ועצר את השמיים, כתוב ולא יהיה מטר. הרי מטר כבר אמור. המה אני מקיים, ועצר את השמיים, זה מדברים אחרים, מן העבים ומן הרוחות. אז אם כן, כאן כתוב שהקדוש ברוך הוא כן עוצר את העננים. קודם אמרנו ש... עננים יש בכל מקרה. כאן כתוב שהקדוש ברוך הוא עוצר את הרוחות, קודם אמרנו שרוחות בכל מקרה יש, אז זה סותר שני הדברים, קשי רוחות ארוחות, קשי עבים עבים, אז גם תרצת אחד אחד. עבים עבים לא קשייה, תלוי איזה עננים. ה-אלה שלא נעצרים, בחרפי, העננים שבאים בתחילת עונת הגשמים, שהם באים להתריע ולבשר שהולכים לרדת גשמים, הם לא נעצרים אף פעם. ומה שהברייתא אומרת שהאהבים כן נעצרים, אה באפלי, זה עננים שבאים אחר המטר. הם כן יכולים, יכול להיות שהם לא יבואו. גם מה שהסתירה בין רוחות, הרוחות לא קשיא. כי הברייתא שאומרת שהרוחות לא נעצרות, הא ברוח מצויה. רוח מצויה אף פעם, רוח רגילה לא נעצרת אף פעם. מה שהברייתא אומרת שהרוחות יכולות להיעצר זה ברוח שאינה מצויה. כי זה העולם יכול להתקיים בלי רוח שאינה מצויה. שואלת הגמרא איך העולם יכול להתקיים בלי רוח שאינה מצויה? הרי חזיה לבידרי צריך את זה בשביל להפריד בין המוץ לבין הגרעינים של התבואה זורים את התבואה באוויר והרוח מעיפה את הקליפות והמוץ שהם כלילים יותר והגרעינים שהם כבדים הם נופלים על הקרקע ואז הם קצת נפרדים הגרעינים מתוך המוץ והפסולת. ענדה הגמרא, נכון, באמת הרוח שאינה מצויה היא זאת שמפרידה בין הפסולת לבין האוכל אבל גם בלי רוח שאינה מצויה אפשר, העולם להתקיים. אפשר בנפותה, במקום לנפות על ידי הרוח, אפשר לנפות על ידי איזשהו כלי, נפה, קברה, שהם יפרידו בין המוץ לבין הפסולת לבין, לבין האוכל. מביאה הגמרא תנא, העבים והרוחות, העננים והרוחות, כל כך הן מועילות לצמחים, כמעט כמו הגשם. הגשם זה הכי מועיל לצמחים, והם מספר שתיים, שניות למטר. היחי דמי, איזה אבים ורוחות כל כך משבחות את הצמחים. אמר אולה ואיתם הרב יהודה, אלה שד, שבאים דבתר מיטרא אחרי הגשם, שואלת הגמרא רוח, רוח אחרי הגשם, זה הרי מביא אבק. למימרא דמעליוטא ההוא, למימרא דמעליוטא ההיא, והכתיב ייתן השם, אחת מהתוכחות, ייתן השם את מטר ארצך, שאחרי שיורד מטר יהיה אבק ועפר. ואמרו לה והייתה מהרב יהודה שזה זיקה דבתר מיטרה כשיש רוח אחרי הגשם ומביאה איתה אבק שנדבק בצמחים זה מזיק לצמחים עונה הגמרא לא קשיא הא איזה רוח אחרי הגשם מועילה דעת הניחא שהיא באה בנחת והיא לא מעלה אבק אז היא מועילה מה שהיא מזיקה, דעת הרזיה שהיא באה בכוח ומביאה אבק היא באמת מזיקה הא זאתי שהיא ורוח חזקה דמעלה אבק. אה, רוח שבאה בנחת, דלא מעלה אבק. ואמר רבי יהודה, זיקה דבתר מיטרה, הרוח שבאה אחרי הגשם, כמיטרה. זה מועיל כמו הגשם, זאת אומרת, הגשם מועיל אח... יותר מהכל, וזה אחר כך, זה מספר שתיים. איבא דבתר מיטרה, העננים שבאים אחרי הגשם, גם כן כמיטרה. כאן הוא מוסיף, שימשה דבתר מיטרה, אם אחרי הגשם זורחת השמש, המעלה שלה זה כתרי מיתרי, כאילו ירד כפול גשם, זה כל כך משבח את, ה, את הצמחים. אז אם כן יוצא שכל מה שקורה אחרי הגשם זה טוב. רוח, עננים, שמש, למיעוטי מאי, איזה דבר הוא לא משובח שהוא קורה אחרי הגשם? שני דברים, למיעוטי גיל הי דליליה, הזוהר, האור שבוהק בלילה אחרי הגשם הוא לא מועיל, ושימשא דבן יקרחי, שבין הקרחי, הכוונה בין העננים, זו אחת השמש, שבמקום אחד רואים את השמש, במקום אחד לא, שם זה לא מועיל. אתה זה מועיל כשרוא, כשהשמש מאירה בהכל, שאין עננים ביחד איתה. שאין קרחי, אין את הקרחות של העננים, אלא השמש מאירה בכל המקומות בשווה. אמר רבה, מעלי טלגה לטורי, מעולה השלג להרים. ערים שיורד עליהם גשם זה לא כל כך משפיע עליהם כי הגשם ישר מחלחל אל למטה, הם לא נספג בערים אבל שלג, מכיוון שהוא עומד על ההר אז הוא נספג בתוך ההר אז הוא מעולה להרים כמו חמישה מיטרי להרה כמו חמישה פעמים גשם שיורד בקרקע שלמה הוא לומד את זה מפסוק כי לשלג יאמר הווי ארץ תהיה בארץ ואז יועיל להרים כל כך הרבה כמו וגשם זה אחד, מטר זה שתיים וגשם זה שלוש, מטרות זה לשון רבים, אז עוד שניים, אז זה חמש, וזו. ואמר רבה, טלגה, השלג מועיל לטורי, להרים. מיטרה רזיה, מטר שיורד חזק בכוח, זה מועיל לאילני, לאילנות. ומיטרה ניחה, מטר שיורד בנחת, הוא מועיל לפיירי, לפירות, אז צריך גם זה וגם זה. ורפילה, שזה סוג של גשמים דקיים, אפילו לפרצידה, לגרעין. דתותי קאלה שנמצא מתחת הגוש של הקרקע, מאן יליה, זה מועיל לו שהוא יתחיל לבצבץ ולצמוח. מהי אורפילה? למה קוראים לגשמים האלה אורפילה? אורופילי, שני פירושים ברש"י, פירוש אחד שהוא סותם את הסדקים של הארץ, פירוש שני שהוא מצמיח את הגרעינים שנמצאים בסדקים של הקרקע, ועד כאן דף ג'